שלום. שלום לכולם, שמי אלונה ברקת, הפועל באר שבע. אני רוצה להודות לאנשי חב"ד המדהימים שהגיעו מוורשה והביאו איתם תפילין וחלות ויין ונרות לשבת על מנת שבאמת נרגיש חלק ומחוברים. מודה לכם על המאמץ, עם ישראל, חברים, עם ישראל, ערבים זה לזה, אוהבים אחד את השני, שתהיה שבת נפלאה לכולם, תודה רבה.